שלום, אני דוקטור נועם בר, מנהל רפואי של מיון יד שרה. לכבוד ל"ג בעומר, קבלו מספר טיפים לטיפול ראשוני בכוויות. אין להסיר בגדים שנדבקו לאזור הכוויה, אין למרוח שמן או תרופות סבתא אחרות על אזור הכוויה, אין לשים פלסטרים או תחבושות שאינן סטריליות על אזור הכוויה, אין לשים קרח באופן ישיר על אזור הכוויה, ואין לפוצץ שלפוחיות שמתפתחות באזור הכוויה. מה כן יש לעשות במידה ונכוויתם? יש להרחיק קודם כל את הנפגע מאזור האש, יש לשטוף את הכוויה במים זורמים, יש להוריד תכשיטים מאזורים שעשויים להתנפח, ויש לחבוש את אזור הכוויה בתחבושת סטרילית. לאחר הטיפול הראשוני יש לפנות להמשך טיפול באחד מהמוקדים לרפואה דחופה. אני ורופא מיון יד שרה מחכים לכם במידת הצורך.